Continuing the appeal against the building project in Lenzdorf. We ask that the freeze on the construction remains in effect until the grave is found. אני היסטוריון. נחתוך לפי 1944, 45. 1945, צעדות מוות, אוסטריה, לנדסדורף. תזכור. רצחו כ-200 עובדי כפייה יהודים בשדות הכפר לנדסדורף שבאוסטריה. תשמעו. התפקיד שלי כיהודי מאמין הוא לזכור. מה? אם אתה רוצה להתעסק בשואה ביזנס, אני לא אומרת לך שלא. תזכור. הקבר לא תמצא, אנחנו יודעים את זה. בלנסדורף במרץ 1945. לא. את ראית את הרצח. אין לי מושג. היא רלוונטית? יש שם משהו? אמא היא לא מי שאנחנו חושבים. מה? את האישה הזאת מכירה? I give you 1 week to submit all new evidence. Wieso ich denn die ganze Liste mit Namen durchgehen bis nächste Woche? Was du meinst? Ein zweiter Kerl. Ey, wo ראית את הרצח? את היית במקום. סוף כבר את השטויות שיש לך בראש. Sie sind der einzige Zeuge, den ich habe. אז אין מה נלחם. אנחנו נלחמים להנציח את זכר השואה. ומה עם האמת?